כבר חתמנו על כמה הסכמים עם פרלמנטים בדיוק בנושא הזה של אנרגיה ירוקה, פרלמנט ירוק. מכאן תצא הבשורה של האנרגיה הירוקה, של התנהלות נכונה. חיסכון להרבה מאוד שנים בלי להשקיע שקל. יפה מקיים, אנחנו כל הזמן מחוקקים פה חוקים, מה צריכים לעשות, למחזר, לחסוך, ענייני חשמל, ענייני מים. הנה אנחנו מהווים דוגמה, לא רק מטיפים לאחרים.